בונה, אני לא מאמין שקנית את הבייבי יודה המסריח הזה. סתום את הפה שלך, לדבר אליו ככה! אני? בייבי יודה, עוד מילה אחת, אני משתגר! מה אמרת לו? מה? איזה מגזימו, אה? מה אמרת? סתום! רגע, אם אתה פה, אז למי הוא מרביץ? אני מזכיר לכם שכל פעם שאתם מעגלים את אחד מהערוצים שלי כלפי מעלה, אני בא לחלק לכם עד הבית 1,000 שקל מזומן. אז יאללה, שוב לעשות סאב. עוד יום שהוא, עוד סרטון, בבן קיסר. היום אנחנו הולכים להמשיך להביד את החך שלנו חזק מאוד ולבדוק שווארמה של הארץ מול שווארמה של חול. כן חברים, גם באירופה יש שווארמה. ממש עכשיו אנחנו הולכים לנסוע לשווארמה הכי טובה בארץ וישר אחר כך לבדוק שווארמה בחול. מה יהיה יותר טעים? האם גונבים אותנו בארץ? מה הטעם של שווארמה בכלל בחול? ממה זה עשוי? האם גם היום נצליח למצוא פה צדיקים? לא, זה לא התוכנית שלך עם אתגר, עזוב, תחתוך פה, פשוט נלך. אם עדיין לא עשיתם סאב לערוץ, אז פה למטה יש סאב לשלושת הערוצים שלי, לייק ותגובות. תכתבו לנו מה השווארמה הכי טובה שאתם מכירים, אולי נגיע לשם. אוקיי, אנחנו בלחמג'ון בתל אביב, השווארמה הכי מפורסמת במדינה. שאלנו חברים, בדקנו, כולם אמרו שזאת השווארמה הכי טובה שיש, סוכר בפיטה. אנחנו הולכים לבדוק עכשיו כמה היא טעימה, ויותר חשוב, כמה היא טעימה ביחס לשווארמה של אירופה. אירופה. אנחנו מזכירים לכם, יש לנו 3 קטגוריות, טעם, מחיר וזמני הגשה. לחמג'ון, תעשו את זה טוב. בואו נעשה. קודם כל, הריח מגיע עד הקצה של הרחוב. התחלנו את הרחוב, כבר הרחנו את הכל על האשים, בלגנים, בבטן, מקווה שטעים. טוב, 2 מנות, כבש, פניק עוד עם מה שבא לך. קודם כל, השקיעו לנו במנה רץ, זה נראה טוב. נראה טוב. חייב להגיד להם, קודם כל, שהמוכרים פה, אנשים שהביאו לנו את המנה, ראו מצלמה ולא נרתעו מזה, דווקא הפוך. בואו לנו, בואו תכנסו פנימה, תצלמו, ראיתם זוויות מהצד השני? וואלה, יצאו איתנו גברים. אבל זה לא קריטי לסרטון, כי אנחנו פה לבדוק טעם, זמני הגשה ומחיר. כל מנה פה עולה 39 שקל, מנה שווארמה, כמו שאתם רואים, מפוצצת. בקיצור, בלי לבלבל את השכל, בואו ניתן את הביס הראשון. אני מתחיל. וואו, כמו שאתם רואים, יצא לי עדים מהמנה, אבל בשר עצמו לא רותח, הוא לא חם. אני ביקשתי שישים לי הכל כמו שהוא רוצה בתוך המנה, אור שם מה שהוא אוהב. הבשר מדהים, הוא לא יבש, הוא לא שומני יותר מדי, הוא בדיוק בטעם שאתה רוצה שהוא יהיה. הייתי אוכל את המנה הזאת כל יום, חודש שלם בלי שימרס. בשקט אני יכול לעשות את זה. ביס אחרון. וואו, מדהים. מסביע זה בטוח. היה מדהים. 96 שקל, יקר. שתי קולה, שתי פיתות, יקר. אבל ביחס למדינה זה בסדר, זה... רגיל. רגיל. ככה עולה בארץ וזה בסדר. מבחינת טעם. מבחינת טעם. מ-1 עד 10 נותן להם אני. 8. זה טעים, זה לא השווארמה הכי טעימה שאכלתי בחיים שלי, אבל טעים, זה דימה. בסדר. היא בין הטובות. היא בין הטובות שאכלתי. היא לא ממוצעת, היא מעל הממוצע, סבבה לגמרי. זמני הגשה כמובן 10, מגישים לנו, ישר מקבלים את המנה, זה אוכל רחוב. סך הכל, לחמת ג'ון מקבלים איתנו 8, אפילו 7. לא, 7.5. 7. מחיר. אבל זה מחיר, זה תל אביב, המדינה, העיר הכי יקרה בעולם. אם אתה הולך למסעדת פועלים לא בתל אביב, אתה תשלם פחות. פחות ב-20, ב-15 שקל, 20 שקל. עדיין, 7.5. זה לא 7, זה 7.5. לחוויה הכוללת 7.5 מבחינת מחיר, מבחינת הכל. שתעלה טיפה אליי. אני לא 7, אני מוכן לטוס. אתה מוכן לטוס? אני מוכן לטוס. אתם מוכנים לטוס? אז לך בל! מחוץ למסעדת השווארמות הכי מפורסמת בווינה. כרגע בווינה נקרא... אוי תקופו צ'יקופו לפאפה. אוכטה בוכטה בוכטה. זה שווארמה אורגינל לכל דבר, זה נקרא פה קבאפ, אני לא יודע למה, אבל ככה זה נקרא פה, אנחנו נכנסים לטעום, מקווה שיהיה טעים. יש בו פיצה גם, אם מישהו רוצה פיצה, נודל, מה שבא לכם, יש כאן! זה מאוד מוזר, בואו תראו. יש שווארמה. שווארמה, כמו שאתם רואים. יש לנו פיצה. יש נודל. ויש לנו גם שניצל. יש לנו פלאפל. פלאפל שנראה. טוב, באמת שנראה שבא. יש גם המבורגר, אחי. מה אין פה? אז היה. טוב, בוא ניכנס, בוא ניכנס. Really, y'all don't know this, y'all in danger, I'm a threat, I'm a threat. Careful with your life, cause you know that it's a threat, it's a threat. You know I ain't letting up, my foot is on your neck, yeah. Take my word, throw it, yeah. There's a hummus? No. No. מה? נו חומוס? אין פה חומוס בכלל, יש להם מיונז, זה כנראה הטעם האירופאי, יש קטשופ מיונז יותר, ואין חומוס. אני לא יודע איך זה ישתלב, אני מקווה שטוב. זה שלנו, הגיעו לנו המנות. Thank you very much.
אוקיי, כל מנה פה, אתם מוכנים לזה? עולה 2.5 יורו, שזה יוצא 8.9 שקל למנה שווארמה, ויש את זה בכל רחוב, 1,000 מסעדות. זה לא שאנחנו מדברים פה על איזה אחד שעושה מחיר בקצה של וינה, זה באמצע וינה, וזה נדיב ברמה הכי מפגר. אבל זה שזה זול, רוב הסיכויים שאומר שזה לא טעים, אנחנו ננסה עכשיו. לפני שאנחנו אוכלים, כמה זמן לקח לו להגיש את זה? 2 דקות למנה. המסעדה פה ריקה עכשיו, לקח לו 2 דקות גג, 2.5 דקות הייתי אומר, עד שהוא הגיש לנו את זה. אז זמנים מעולים. אוקיי, בוא נאכל. תראו את המנה, תראו את זה. הפיתה פה קריספית ברמות, תקשיב, הוא שם אותה בתוך ה... זה פיתה קריספית. אוקיי, יאללה. אני מת לדעת מה זה מיונז משווארמה. 3, 4. זה יבש נורא. רגע. עכשיו לקחתי ביס סלם של מיונז, זה בסדר. זה באמת בסדר, זה לא נורא. מה? מגיל. לא יבש. כן, זה יבש ברמות. תראו, זה יבש ברמות. זה למה אצלנו בארץ שמים חומוס, שמים עוד דברים. אני לא יודע למה פה, הם פותחים את הפיתה 3/4. משאירים את הרבע סגורה וכל 3/4 פתוח. השווארמה עצמה באמת סבבה. בוא נגיד, מתוך 10 הייתי נותן להם 7. לשווארמה עצמה, רק השווארמה. לבשר של השווארמה 7, הייתי נותן 7. טיפ מאיתנו, אל תיקחו את הקבב ליד. יש תמיד בכל שווארמיה פה משהו שהוא עוד או אוף מסוים, והשני הוא קבב, שזה בשר שברא. אכלתי אותו פה. זה נראה מזעזע וזה מריח מזעזע, ואל תאכלו את זה בחיים. תוספות שיש בפנים, הכרוב או החסה, טיל, עגבניה סבבה, בצל חמוד, הכל ביחד בסדר, לא יותר מזה. המיונז משתלב בסדר, זה כאילו זה חסר, בסדר. חסר לי החום. אבל אנחנו מדברים פה על פאקינג 8.9 שקל. אתם מבינים מה זה? כל ילד שהולך לבית ספר יכול לקחת מנת בשר בכיף, זה חלום. יחסית למחיר זה 18/10. כמו שאתם רואים, סיימנו לאכול את המנות שלנו. אני נותן למנה הזאת בסך הכל, אם אני משקלל את המחיר, את הזמן ואת הטעם, 7.5. 7.5, זה לא היה נורא. אני לא מסכים. אני אומר, לשווארמה עצמה נתתי 7/10, לסך כל המנה בגלל היבשות 6. אני אגיד לכם למה. כאילו, אם אתה מרגיש את השווארמה של... תיזכר, שווארמה של הארץ. אני אזכר. עכשיו, כל הכיף, כל השמן שיש לך בפנים, כל המיני צמיגיות שהופכת להתפוררות בתוך הפה שלך, זה לא קורה פה. כמה שווארמה בארץ? נכון. אז בגלל המחיר, ובגלל שאתה בכל מקום יש פה שווארמה, אתם יכולים להזמין ולקבל אותה בצ'יק, המסעדה עצמה צריכה לקבל 10 מזמן, אבל השווארמה עצמה, המנה עצמה, 6/10. טוב, פי מיליארד יותר שווה מהארץ, זה 8.9 שקל, רק על זה זה פי מיליארד יותר שווה, אני יכול לקנות מנה לכל הדורות שלי קדימה, 17 שנה. ואתם התימנים אוהבים את זה. שווה, הרבה יותר טוב מהארץ. אם נהנתם, אם אהבתם את הסרטון, תחצו פה למטה על הלייק, על הסאב, ואוהבים אתכם מאוד, אנחנו קוראים את כל התגובות, כי אנחנו רוצים לדעת לאיזה מסעדות אתם רוצים שאנחנו נגיע. אם אבא שלכם שניצל, תכתבו פה למטה, אנחנו נגיע אליו בבית. ואני מזכיר לכם שכל פעם שאתם מעגלים את אחד מהערוצים שלי כלפי מעלה, אני בא לחלק לכם עד הבית 1,000 שקל מזומן. אז יאללה, שוטו לעשות סאב. But I told her to pass the key. You gotta slow it down, girl, you moving too fast for me. Nobody did it like this, so they wonder, they asking me if I can slow it down, cause it's coming too fast for me. Baby, don't try, just stop it. You should know that I got options. I be fly like I live in the cockpit. Mess around with the money, get drop kicked. Only one in the city to pop quick. Never cared about being your top 10. Got a house in the hills, can you top this? I came from where them boys leave you topless. It get crazy around here in my section. All of my ops get to steppin'. Know how long I had prayed for these blessings. Took my L's and turned them to lessons. I go take it, I'm not in the beggin'. If I'm breaking bread, it's only with the brethren.